טיפ, מעבר לכך שמאוד רצוי מדי יום למחוק את כל קבצי הוידאו כדי שהטלפון יהיה מהיר, רצוי גם מדי חודש, חודשיים, רבעון, למחוק את כל הצ'אטים שיש לכם בוואטסאפ, שזה אומר המון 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 הודעות. וככה הגיבוי שמתבצע אוטומטית בשעה שאתם קובעים יהיה קצר. היום למשל אני מוחק 300 אלף הודעות, וזה לוקח הרבה זמן, אבל כאשר אני אמחק מדי חודש זה ייקח פחות. אין לי מושג אם זה משפיע על המהירות, אבל זה בוודאי משפיע על הגיבוי של הוואטסאפ.